שימו לב עכשיו למספרים הבאים. בשמונה השנים האחרונות הוגשו לא פחות מ-51,000 בקשות מקלט על ידי אזרחים של 106 מדינות. כך בנתונים של רשות האוכלוסין, נתונים שפורסמו היום בעיתון ישראל היום. מרבית הבקשות הם ממסתננים או אזרחים של מדינות כמו אוקראינה, גיאורגיה, ניגריה, הפיליפינים, הודו, לא בדיוק מדינות שהאזרחים שלהם זקוקים למקלט. יונתן יעקובוביץ' מהמרכז למדיניות הגירה הישראלית, שלום לך יונתן. שלום, לילה טוב. טוב, ראינו את המספרים המדהימים האלה שאתם חושפים. קודם כל, תסביר לנו את המשמעות הזאת של יותר מ-50,000 בקשות מקלט. מה זה אומר? כן, אנחנו בהחלט עדים לתופעה שהיא הייתה שולית מאוד בתחילת שנות ה-2000, והיום אנחנו רואים פשוט עשרות אלפי מהגרים. רובם, דרך אגב, אנשים חושבים שזה אריתראים וסודנים מסתננים, אבל רובם המוחלט הם מהגרים ממדינות בטוחות. שמענו על מהגרים מאוקראינה ומגיאורגיה, אבל עכשיו אנחנו באמת חושפים שגם מספרים מאוד משמעותיים של פיליפינים, של תאילנדים, של הודים, מדינות מוצא של מהגרי עבודה פר אקסלנס, שמתחילים להגיש בקשות מקלט על מנת לקבל פה מעמד. והתופעה הזאת היא הולכת וגוברת ו... עלולה לצאת מכלל שליטה, וכבר היום מדובר במספרים מאוד מאוד משמעותיים. אז בוא נדבר על ההשלכות הטכניות שיש לעומס כזה של עשרות אלפי בקשות שצריך לטפל בהם, צריך לבחון אותם, גם אם בסופו של דבר מחליטים לסרב לבקשות האלה. נכון, זה מעגל שמזין את עצמו. ברגע שיש כל כך הרבה בקשות, אז זמן המתן תשובה מתארך. בזמן הזה מותר לאותם אנשים לעבוד. ולכן הם בעצם, ככל שזמן התשובה מתארך, אז יותר משתלם להגיש בקשה, ככה שיש מזכול לשהות בישראל יותר זמן. ולאחר מכן, דרך אגב, דחיית הבקשות הם זו רק תחילת הדרך. יש את העשייה שלמה של עורכי דין בלי עין הרע שעושים מזה פרנסה יפה. כן. והתעשייה הזאת הולכת וגודלת, ואז מתחילים הערעורים. ערעור לבית דין לעררים, אחר כך למחוזי, ואז הדברים האלה לוקחים שנים, ואחר כך אומרים שכבר יש ילדים ויש משפחות, ואנשים רוצים להישאר, וזה בהחלט תופעה שמאוד מאוד מדאיגה, שמצריכה טיפול מערכתי, ולא רק טיפול נקודתי. מה זה אומר טיפול מערכתי? החוק בישראל יכול להתמודד, למנוע את התופעה הזו, שאתה יודע מה, במידה מסוימת, היא גם יכולה להביא אותנו לתוך אותו תהליך שחלק מארגוני השמאל תומכים בו, של הפיכת ישראל למדינת כל אזרחיה, להעניק להם מעמד למסתננים האלה. כן, בהחלט יש פה מהלך שגם הוא גם של גם כלכלי, אבל גם בהחלט יש ניסיון לקדם תהליכים כאלה, וזה, והתופעה הזאת היא תופעה, גם המסתננים, גם העובדים זרים האלה. ומה שצריך לעשות זה גם להגביר את כוח האדם שמטפל בבקשות המקלט, ככה שהתשובה תינתן מהר, גם להכיל נועלים לגבי מדינות בטוחות, ככה התשובה תינתן באופן מיידי, וגם שאותם אנשים מבינים שברגע שנשללת להם ברגע שהם מקבלים תשובה שלילית, אז הם לא יכולים להישאר בישראל יותר, הם מאבדים את אשרת העבודה שלהם, כן. והם גם לא יוכלו לחזור לישראל יותר. ככה שצריכה להיות גם משמעות להגשת בקשה שאין לה הצדקה. אוקיי, יונתן יעקובוביץ' מהמרכז למדיניות הגירה הישראלית, תודה רבה לך, לילה טוב. תודה רבה, לילה טוב.